דברי הימים ב', פרק ט'. ומלכת שבא שמעה את שמע שלמה, ותבוא לנסות את שלמה וחידות בירושלים, בחיל כבד מאוד, וגמלים נוסעים בסמים וזהב לרוב, ואבן יקרה. ותבוא אל שלמה, ותדבר עמו את כל אשר היה עם לבבה. ויגד לה שלמה את כל דבריה, ולא נעלם דבר משלמה אשר לא הגיד לה. ותרא מלכת שבא את חוכמת שלמה והבית אשר בנה, ומאכל שולחנו ומושב עבדיו ומעמד משרתיו ומלבושיהם ומשכב ומלבושיהם ועלייתו אשר יעלה בית אדוני, ולא היה עוד בה רוח. ותאמר אל המלך, אמת הדבר אשר שמעתי בארצי על דבריך ועל חוכמתך, ולא האמנתי לדבריהם עד אשר באתי ותראינה עיניי, והנה לא הוגד לי חצי מרבית חוכמתך. יספת על השמועה אשר שמעתי. אשרי אנשיך ואשרי עבדיך אלה, העומדים לפניך תמיד ושומעים את חוכמתך. יהי אדוני אלוהיך ברוך, אשר חפץ בך לתתך על כיסאו למלך, לאדוני אלוהיך, באהבת אלוהיך את ישראל, להעמידו לעולם, ויתנך עליהם למלך, לעשות משפט וצדקה. ותיתן למלך 120 כיכר זהב, ובסמים לרוב מאוד, ואבן יקרה. ולא היה כבוסם ההוא, אשר נתנה מלכת שבא למלך שלמה. וגם עבדי חורם ועבדי שלמה, אשר הביאו זהב מאופיר, הביאו עצי אלגומים ואבן יקרה. ויעש המלך את עצי האלגומים מסילות לבית אדוני ולבית המלך, וכינורות ונבלים לשרים, ולא נראוך הם לפנים בארץ יהודה. והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה אשר שאלה, מלבד אשר הביאה אל המלך. ותהפוך ותלך לארצה היא ועבדיה. ויהי משקל הזהב אשר בא לשלמה בשנה אחת, 666 כקרי זהב. לבד מאנשי התרים והסוחרים מביאים, וכל מלכי ערב ופחות הארץ מביאים זהב וכסף לשלמה. ויעש המלך שלמה 200 צינה זהב שחוט, 600 זהב שחוט יעלה על הצינה האחת, ו300 מגינים זהב שחוט, 300 זהב יעלה על המגן האחת, ויתנם המלך בבית יער הלבנון. ויעש המלך כיסא שן גדול, ויצפהו זהב טהור, ושש מעלות לכיסא, וחבש בזהב לכיסא, מאוחזים וידות מזה ומזה על מקום השבת, ושניים אריות עומדים אצל הידות, ו12 אריות עומדים שם על שש המעלות מזה ומזה. לא נעשה חן לכל ממלכה. וכל כלי משקה המלך שלמה זהב, וכל כלי בית יער הלבנון זהב סגור. אין כסף נחשב בימי שלמה למאומה. כי אוניות למלך הולכות תרשיש עם עבדי חורם. אחת לשלוש שנים תבונה אוניות תרשיש, נושאות זהב וכסף, שנהבים וקופים ותוקיים. ויגדל המלך שלמה מכל מלכי הארץ לאושר וחוכמה, וכל מלכי הארץ מבקשים את פני שלמה לשמוע את חוכמתו אשר נתן האלוהים בליבו. והם מביאים איש מנחתו, כלי כסף וכלי זהב, וסלמות, נשק ובסמים, סוסים ופרדים, דבר שנה בשנה. ויהי לשלמה 4,000 אוריות סוסים ומרכבות, ו12,000 פרשים, ויניחם בערי הרכב ועם המלך בירושלים. ויהי מושל בכל המלכים, מן הנהר ועד ארץ פלישתים ועד גבול מצרים. ויתן המלך את הכסף בירושלים כאבנים, ואת הארזים נתן כשקמים אשר בשפלה לרוב. ומוציאים סוסים ממצרים לשלמה ומכל הארצות. ושאר דברי שלמה הראשונים והאחרונים, הלא הם כתובים על דברי נתן הנביא, ועל נבואת אחיה השילוני, ובחזות יעדו,
החוזה על ירובעם בן נבט. וימלוך שלמה וירושלים על כל ישראל 40 שנה. וישכב שלמה עם אבותיו, ויקברוהו בעיר דוד אביו, וימלוך רחבעם בנו תחתיו.